תל אביב יפו עיר התנועה! אני יונתן ארזי משבט צהלה. ואני דניאל גן. אני מתן צ'יקו מתנועת הנוער העובד באלון. קוראים לי מאיה, אני מתנועת נועם, נוער מסורתי. היי, אני נטע עברי ממכבי צעיר. היי, אני מתן קדושיאל מכנפיים של קרמוס, סניף תל צפון. יאללה חבר'ה כנפיים, קרמבו בשמיים. מה ידעת? עוד רבה. שמי אוהד אביבי, אני מתנדב במה. היי אמא! תל אביב יפו עיר התנועה! זה נחשפתי לצופים, קודם כל כי יש לי אח ואחות בשבט, והם תמיד מדברים על השבט ותמיד רציתי להיות במקום הזה. רוב החברים הקרובים שלי, רוב האנשים שאני באמת נמצא איתם בזמנים פנויים, לא חברים שפגשתי דרך בית ספר, הם אנשים שפגשתי דרך מד"א, לפחות הייתי בבית ספר והתחברתי איתם בגלל מד"א. זה להכיר משהו חדש, שלא הכרת עליו. קודם כל גם אבא שלי וגם סבא שלי היו בתנועה. אני באמת עכשיו יודע להגיד שאם בכיתה ד' לא הייתי מחליט להצטרף לצופים, אז החיים שלי היו שונים לגמרי מאיך שהם עכשיו. כי זה משפחה פשוט, ומכירים שם המון חברים. פשוט אתה תורם לקהילה כמה שאפשר. וזה כיף. ממש כיפי. בסוף שנה, כשאתה עם הקבוצה שלך ואתה מסתכל עליהם, ואתה פשוט רואה דברים שהם מתנהגים, שהם עושים, שהם חושבים, ואתה אומר לעצמך, זה בזכותי. אני בעצם מפעילה סניף, מרכזת סניף. הבמה הכי גדולה לעשייה. אני למדתי על עצמי, אני למדתי שאני יכול להיות רגוע במצבי לחץ, למדתי שאני יכול לנהל דברים בצורה מאוד מאוד ברורה. מדהים, מדהים, מדהים. כמובן אני חונך והוא חניך, אבל אנחנו חברים בלי שום קשר. הקרמבו שלי, ככה, ככה, ומתוכו יוצא מורל, ככה, ככה, ככה. היינו ביחד, הכרנו אחד השני, רציתי לתפוס אותו בדוב הגדול, עשינו מי מפחד מהדוב הגדול, ואז כזה רציתי לתפוס אותו ואז הוא מתחמק כזה. ילד, ובטיול התיכון שבו אני לימדתי חלק מהאנשים את רוב מה שהם יודעים במד"א. מקום שאפשר לשנות בו, פשוט מאוד לשנות, ויש שם חוויות שרק פעם אחת בחיים אפשר לשים. אתה לא תמצא בשום מקום אחר. זה חוויה משוגעת. תל אביב יפו עיר התנועה! תל אביב יפו עיר התנועה! תל אביב יפו עיר התנועה!